בעיית רעב הייתה קיימת תמיד. ולמזלנו, אנחנו היינו משפחה. זאת אומרת, אמא עבדה, אבא עבד, אני עבדתי, אחותי עבדה. את חתיכת לחם, אמא שמרה. את המרק קיבלתי בעבודה. קיבלתי גם תשלום. אנחנו גם חיינו חיי חברה. היינו נפגשים, אם היה למישהו יום הולדת, אז כל אחד היה מביא חתיכת לחם. זו הייתה יכולה להיות המתנה היפה ביותר. אנחנו חיינו בתנאים קשים מאוד, אבל חיינו. הבעיה הייתה שאנחנו לא ידענו כלום. אנחנו לא ידענו שום דבר. היה איזה לפעמים עיתון, היו אנשים שהיה להם רדיו ותלו אותם. העמחו כאלה כמוני לא ידעו. אתה בחיים שלך לא תוכל להבין מה זה רעב. אתה לא יעלות בחיים שלך לא תבין מה זה שאתה קם בבוקר וחולם על פרוסת לחם והולך לישון וחושב על פרוסת לחם. לנו נתנו אוכל במידה כזאת שנוכל לחיות בקושי ולעשות את העבודה שהם רצו. מי שלא עבד לא חי.